אפשר לנהל מישהו עכשיו שמשפחה שלו, מה? כן, אני אגיד לך, אתה צודק. עכשיו, זה גם בנחמה, וגם לא בנחמה, גם במצבים נפשיים קשים. אז מכיוון, אני אגיד לכם, יש בזה דבר עמוק. אנחנו בדרך כלל, אנשים מדברים אחד עם השני, הם מדברים בעצם מבחינה שכלית. יש לו איזה שאלה, יש לו קושייה, אז עונים לו לפי זה, חבר שלו אמר לו תשובה או הסביר לו, לא משנה לפי זה. אבל כשאדם במצוקה, זה לא עניין שכלי, זה עניין רגשי. ואז אם באים ומדברים איתו מהשכל, זה בכלל לא קשור אליו, כי אין לו בעיה שכלית עכשיו, יש לו בעיה רגשית. אם אדם בחרדות, שאף יהודי לא יהיה, אבל אם אדם נמצא בחרדות, יבוא ויגיד לו, אין לך מה להיות בחרדות, זה סתם דמיון. מה הוא מרגיש? אז עד עכשיו הייתי בחרדות, עכשיו הייתי גם בדיכאון, כי אני סתם בדוביין. זה מוסיפים דבר על דבר. לכן, באמת, הקושי הכי גדול זה לדעת את השיחה הרגשית. איך מדברים עם מישהו שנמצא במצוקה רגשית? זה הכי קשה. ואין פה גם זה. אין פה כללים. אני להבה. אם אדם עושה עבודה פנימית שלו, כשאדם עושה את העבודה הפנימית שלו על העולם הרגשי שלו, עבודה אמיתית, הוא ידע איך לדבר. מה זאת אומרת ידע? באותו רגע שהוא יצטרך לדבר, באותו רגע הוא יקבל את הדיבור. דוגמה, זה המעשה שהיה למישהו שמאוד כעס על מישהו. עכשיו, הוא סיפר לי זה, והוא צדק. הוא גם, זאת אומרת, מה שהוא אמר הוא צדק. אבל אמרתי לו, אתה יודע, כעס זה לא הדרך. הוא לא התכוון להרביץ לו משהו, הוא התכוון ללכת לדבר איתו. אבל הוא בא לדבר איתו מתוך הקפדות. אמרתי לו, אתה יודע, אם אתה תלך לדבר איתו מתוך הקפדות, אז אתה מבין שאתה תעשה רק טעויות, כי זה לא הנקודה. אז אמר לי, נכון, אני מרגיש את זה, אז מה אני אעשה? אמרתי לו, קודם כל, לך תעשה שעה התבודדות לתקן את הכעסים שלך. אמרתי לו, לא בגלל שאתה לא צודק, בטענה אתה צודק, בכעס אתה לא צודק. וזה, היצרה יודע לבלבל טוב פה. אם הוא יתנהג לא בסדר, אז אני צודק בזה שאני כועס עליו. לא, הוא יתנהג לא בסדר, ויכול להיות שגם צריך להוכיח אותו. זה שאתה כועס עליו, אתה לא צודק. למה? כי לא צריך לחוס. כי כעס זה לא בסדר. אז הוא אמר לי, הוא הסכים איתי. הוא הסכים איתי, הוא אמר, תשמע, אני לא הולך לשעה, אני הולך עכשיו לשעתיים. באמת עשה את זה. אני הולך לעבוד על מידת הכעס. זה באמת נכון. אומר לי, בסדר, אני עוד כמה שעות הולך לפגוש אותו. מה אני הולך לדבר איתו? הרי אחרי הכל, הוא אמר לי, הרי אתה מסכים איתי שהוא עשה דבר לא בסדר, ואני צריך לדבר איתו על הדבר הזה. מה אני הולך להגיד לו? אז אמרתי לו, תראה, אתה צריך לדבר איתו, זה נכון. להגיד לך מה אתה צריך לדבר איתו, אני לא יודע. אני לא יודע מה אתה צריך לדבר איתו, אבל תדע לך. תלך אתה לעבוד על מידת הכעס, כשתבוא לדבר איתו, אתה תדע מה לדבר איתו. משמיים כבר ייתנו לך את הדיבור הנכון איתו. כי ברגע שאדם עובד על עצמו, הוא גם יודע מה לדבר עם הזולת. אם אדם לא יודע מה, אם אדם לא עובד על העולם הרגשי שלו, על הלב שלו, הוא לא יכול, הוא לא יודע מה איך לדבר על זה. להגיד באופן כללי, אין לך מה להיות בחרדות, בוא תהיה במצב שלי ותגיד לי אם זה. זה לא, זה בכלל לא, זה בכלל לא עוזר בכלל. זה למעשה המעשה מאינדיק שרבנו סיפר. המעשה מאינדיק זה החכם שידע להרדת למציאות של התרנגול יהודי, בן מלך שעשה שהוא תרנגול הודו, הוא ירד למציאות הרגשית שלו, הוא הבין אותו, על ידי שהוא הבין את עצמו, הוא הבין גם את השני, ואז הוא יוכל לרפות אותו. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.